אני שמח לעמוד פה היום ולבשר על המל"ט החדש של התעשייה האווירית. זה עתה סיימנו את טקס הגלילה. כפי שאתם רואים, מדובר במל"ט מסוג של מל"טי ההרון, אנחנו קוראים לו סופר הרון. זה מל"ט שהחלפנו לו את המנוע למנוע דיזל, מנוע שמאפשר מהירות שיוט גבוהה יותר, טיפוס לגובה הפעלה מהיר יותר, שהייה של 45 שעות, ובסופו של דבר ביצועים מערכתיים טובים משמעותית מהמל"טים הקיימים. המל"ט הזה הוא פרי פיתוחם של מהנדסי התעשייה האווירית, והוא מתבסס על לקחים שהצטברו לאורך השנים מהלקוחות השונים של הרון בעולם. האירוע הזה גם מסמן חצייה של יותר מ-1,100 שעות טיסה של מל"טים מתוצרת התעשייה האווירית, וספציפית למשפחת הרון, חצייה של יותר מ-200,000 שעות טיסה מבצעיות, כך שאנחנו היינו ונשארנו, ואני מקווה שגם נהיה בקו הראשון של יצרני המל"טים בעולם, וכאלו שמאפשרים לזרועות השונים בארץ ובחו"ל יכולת מבצעית משמעותית ביותר.